נו על הקו? רוני מרמת גן. שלום רוני מרמת גן. כן. אני מניח שקיווית לתוצאות אחרות. בהחלט, קיוויתי לתוצאות אחרות, אבל מכיוון שיש לנו הרבה מטומטמים בעם, אז התקבלו תוצאות אחרות. זאת אומרת, אתה מצטרף למקהלה השמאלנית שאנחנו חבורה של בבונים מטומטמים, פרימיטיביים, שלא מבינים כלום, ולכן הצבענו בהמוננו בעד נתניהו ויתר מפלגות המפלגות הלאומיות. קודם כל, לא רק אתם, אלא גם בשמאל יש הרבה מטומטמים. אלה שהאמינו לשקרים של גנץ ונתניהו, שהמפלגה הגדולה ביותר היא שתרכיב את הממשלה. לכן הטענות שלך צריכות להיות פרופות גם לנתניהו, לא רק לגנץ שחשב שאם יש לו מנדט או שתיים, אז הנשיא יטיל עליו. תראה, אבל זה לגמרי לגיטימי, ופה אין לי טענה לבין התשכחות התשכה שניהל את מסע הבחירות שלו כדי להמריץ מספר גדול יותר שאפשרי להצביע בעדו, שהוא טען שהמפלגה הגדולה ביותר עליה יטיל הנשיא. הוא גם נתניהו טען את זה. זה מה שאני אומר. זה שקרו, לא? תראה, זה לא בדיוק שקר. באמת, זה לא שקר, אלא זה תעמולת בחירות. כלומר, זה רצון, באמת, זה רצון של מי שמוביל כל אחד משניהם את מפלגתו, לקבל, למקסם את מספר האנשים שיצביעו באדם. תראה, זה נכון שזה לא אמירה נכונה, אבל שקר זה דבר הרבה יותר בוטה והרבה יותר מהותי מאשר האמירות הללו. זה כמו שתגיד שסוחר בשוק שאומר שהעגבניות שלו הכי טובות בעולם וכו' וכו', שהוא שקרן, כי ברור שהעגבניות שלו גם אם הן טובות, הן לא הכי טובות בעולם. זה סוג של התבטאות שאומנם היא לא נכונה, אבל זה לא מהות של שקר. כן, אז גנץ השתכנע מהשקר של עצמו. זה נכון. זה נכון, זה נכון. כן, זה לא יאומן. הנאום הזה של בן התשכה, חוט התשכה, לא ישכח לו לעולם. כן, עכשיו אני רוצה להודות למנהיג מפלגת זהות. כן. בייגלין. כן. שגזל הימין למעלה מ-200,000 קולות. קודם כל הוא זרק לפח. לא, אתה טועה. אני אתה... לא טועה, אני אסביר לך. לא, תקשיב לי, רגע. אם היה לו 200,000 קולות, היו לו 5 מושבים בכנסת. לא, אמרתי שהיו לו 200,000. אמרת שהוא... בבקשה. קודם כל הוא זרק לפח משהו כמו 110,000 קולות שהצביעו עבורו. נכון. ודבר שני, את חלק גדול מהקולות האלה הוא גזל מהמפלגה של בנט ושקד. נכון. וגרם להם לא לעבור את אחוז החסימה. אתה צודק. אם ככה, אז אתה צודק במאה אחוז. ואז הוא למעשה גזל למעלה מ-200,000 קולות בימין. יש לי חדשות בשבילך. 250,000 קולות. רבע מיליון קולות. ואני רוצה... אבל אתה רואה, ויש לי גם איזה נחמה פרוטה, גם אני נהנה. זה נכון. אני רוצה לומר לך... שאני כאן בתוכנית הזאת אמרתי לפני חודשיים שגדול גזלני הקולות מהמחנה הלאומי יהיה אדון פייגלין, וזה יתקיים במלואו, ואפילו אני מקבל לגמרי את ההערה שלך שהוא לא רק גזל את הקולות של אלה שהצביעו בעדו, אלא הוא הרס את היכולת ואת הסיכוי של הימין החדש להגיע לכנסת. ולכן הוא גזל 6 מושבים, 6 מושבים, שבעה מושבים מהמחנה הלאומי. זה מחבל פוליטי בהתגלמותו עם בוחן מציאות אפס. בוחן מציאות פוליטי אפס.